בארץ ישראל דיברו עברית וארמית. העברית ספגה הרבה מאוד מן הארמית, ולהפך, מפני שככה זה כששתי שפות גרות ביחד. ראשית תרומתו היא ספרו לשון התרגום לנביאים ראשונים ומעמדה בכלל נביאי הארמית. הוא הוכיח בו שהתרגום הארמי לנביאים ראשונים נכתב בארץ ישראל. בבואו לחקור את חלקה של הארמית במסורות השומרונים, העמיד שורה של מחקרי מופת. קריאת התורה שלהם היא קריאה שמראה את המציאות של סוף ימי הבית השני, ולכן היא מסמך חשוב ביותר להכרת העברית היהודית של תקופת הבית השני ואחריו. המבוא הפותח של ספרו, התרגום השומרוני לתורה, ביסס את היותו אחד מחוקרי הארמית הגדולים בדור הזה. בעצם אני אוהב את זה אהבה עתיקה מאוד. מאז שיש לי דריסת רגל בעולם האקדמי, זה מה שעניין אותי. אם יש לי ניצוץ בעיניים עדיין, אני מאוד שמח שגילית אותו. על הישגיו המצוינים בחקר מסורות השומרונים ובחקר הארמית של ארץ ישראל, על תרומתו למילונאות העברית ועל חינוך דורות של תלמידים ובהם חוקרים חשובים רבים, מוענק לפרופסור אברהם טל פרס ישראל בחקר הלשון העברית לשנת תש"ע. אני מתכבד להזמין את הפרופסור אברהם טל אל שולחן הנשיאות לקבל את הפרס. ערב טוב לכם וחג עצמאות שמח מירושלים, כאן שלומי גולדברג. טקס הענקת פרסי ישראל מתקיים הערב, זו הפעם 46 בתולדות המדינה. חתן הפרס הראשון הערב, הפרופסור אברהם טל, נולד לפני 79 שנים בברלד שברומניה למשפחת ציונית, וכבר מגיל 5 נשלח לשיעורי עברית. בילדותו קרא ספרים בעברית ששלחו לו קרובי משפחה מארץ ישראל. טל ומשפחתו עלו לישראל ב-1950 לאחר ששרדו את המלחמה, ובמהלך השנים החליט הפרופסור טל לעסוק בחקר הארמית והפך למומחה בעל שם עולמי. מפעלו החשוב, הלשון הארמית של השומרונים, ולצורך כך ערך חיפוש של כתבי יד עתיקים ומצא אותם בבתים פרטיים של שומרונים. כתבי היד שרדו מאות שנים. עורך דין שהוא לא מפחד, הוא אידיוט. אני לא בטוח שזה מקצה המעריך חיים. אקטיביסט, בקרוב, בערוץ הישראלי. לפיכך, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. עולם של אסתטיקה נפתח בפניכם בגולד קוסמטיקס, מכון הקוסמטיקה של זהבה רויזמן, מומחית ומרצה מבוקשת בכנסים מקצועיים בכל העולם ומובילה בתחום האסתטיקה הרפואית. גולד קוסמטיקס, בניהולם של זהבה ומאיר רויזמן, מתמחים בטיפול בכל סוגי האור. בואו לבקר באחד מסניפינו ברחבי ארצות הברית, ישראל או אמריקה הלטינית ותיהנו מטיפול מקצועי ומסור באווירה משפחתית. גולד קוסמטיקס, המקצועיות שלנו, היופי שלכם. When you fly to New York, don't wait in a taxi line. Simply call the 77s of Dial 7 Car and Limousine Service. We'll pick you up outside of baggage claim and take you to your destination in style. If you need more space, dial 7s for a minivan or limousine. We've got a bold new look, and we're the best ride in town. The 77s of Dial 7 Car and Limousine Service. 777-7777. גלטמארט, הסופרמרקט הגדול והגלט כשר שלכם בברוקלין. אצלנו תוכלו ליהנות ממבחר ענק של פירות וירקות טריים יום יום, מחלקה חלפית קשרה, וכמובן הבשר טרי נחתך בקפידה ונארז אצלנו בקצבייה. קייטרינג לשבתות, חגים ואירועים. קנית בגלטמארט, יצאת סמארט. חדש בהלימוד פלורידה, כושר סנטרל, סופרמרקט גלט קשר. מבחר פירות וירקות במחירים מפתיעים, מחלקת קצבים במקום ומבחר בשרים טריים. קייטרינג לשבתות, חגים ואירועים. כושר סנטרל סופרמרקט, הבחירה החדשה שלכם. שלום, שמי סגי שקד, עורך דין המתמחה בכל סוגי התאונות, משלנות רפואית ונזקי גוף. בעבר הצגתי את חברות הביטוח השונות. עכשיו אני פה כדי לייצג אתכם. תנו למשרדנו להגן על זכויותיכם.
לא זכית במשפט? לא תחויב. לא בשכר טרחה ולא בהוצאות. זכרו, תאונות, רשלנות רפואית ונזקי גוף. סגי שקד, העורך דין שלכם. חגו, 877-604-HURT. Hi, my name is Dr. Gadi Abramson. Injured, hurt, we will care for you. State-of-the-art facility for you. Cooperate with best attorneys and specialists. Remember, injured, call Dr. Abramson. פרס ישראל בחקר הבלשנות הכללית מוענק לפרופסור אריה לוין. בידיעת הערבית יש חשיבות עליונה במדינת ישראל, אם זה מבחינה ביטחונית ואם זה מבחינה מדינית ואם מבחינה תרבותית. פרופסור אריה לוין נחשב לחוקר מוביל ולראש המדברים בחקר ספר היסוד של הבלשנות הערבית בימי הביניים, עלו הוא הכתב, ספרו של המלומד והמדקדק הגדול סיבאווי. כדי לפצח את הטקסט של סיבאווי צריך הרבה מאוד סבלנות. אני מצליח לפצח כל מיני קטעים קשים בו, יש לי סיפוק רב מאוד. בזכות מחקריו אלו זכה פרופסור לוין למעמד בינלאומי איתן ומוביל, והוא אחד הדוברים החשובים בכל כינוס העוסק בחשיבה הדקדוקית הערבית של ימי הביניים. בתחום חקר הדיאלקטולוגיה הערבית, מחקרו המקיף והכולל על תופעת האימאלה הוא אחת העבודות החשובות ביותר בחקר הדיאלקטים הערביים שנכתבו במאה ה-20. האימאלה זה מונח שציין שאה ארוכה הופכת לאה ארוכה או לאי ארוכה. כמה שזה נראה דבר פעוט, זה דבר מאוד מאוד רחב ומאוד מאוד מסובך. עיוניו בסוגיה הזאת הם עיונים למופת, רצופים ידע רב, מלאים דיונים מעמיקים ומלומדים, ומוצאים משנה סדורה, רהוטה וברורה. לא בכדי הוכתר פרופסור לוין אחד המורים המצטיינים באוניברסיטה העברית. אני מאוד אוהב תאורה. בעצם כשהגעתי לירושלים, אני לא חלמתי שאני אהיה פעם פרופסור. אני רציתי להיות מורה לערבית בבית ספר תיכון. בזכות הישגיו המצוינים בחקר תולדות החשיבה הדקדוקית הערבית בימי הביניים, מחקריו בתחום הדיאלקטולוגיה הערבית המודרנית ועל תרומתו הגדולה להוראת הערבית בארצנו, מוענק לפרופסור אריה לוין פרס ישראל בתחום חקר הבלשנות הכללית לשנת תש"ע. אני מתכבד להזמין את הפרופסור אריה לוין אל שולחן הנשיאות לקבל את הפרס. ידיעת השפה הערבית היא כלי חשוב ביותר להכרת שכנינו ותרבותם, ולכן יש חשיבות עליונה ללימודי הערבית בכל עת מבחינה ביטחונית, מדינית ותרבותית, כך אומר הפרופסור אריה לוין, שקיבל היום את פרס ישראל בחקר הבלשנות הכללית. הוא בן 73, נולד במושב גת רימון, הוריו היו פועלים חקלאים בענף ההדרים. כשהיה בן 5 עברה המשפחה לתל אביב, ובלימודיו בבית הספר התיכון עירוני א' גילה עניין רב בלימודי הערבית. הוא המשיך בלימודיו באוניברסיטה העברית והפך למומחה בחקר הדיאלקטים הערביים המודרניים, כמו גם חקר הבלשנות הערבית של ימי הביניים. הדריך סטודנטים רבים בעבודת מוסמך ודוקטור, שימש ראש החוג לערבית ועמד בראש המכון ללימודי אסיה ואפריקה. אריה לוין יזם גם את מפעל ההרחבה של המילון הערבי-עברי של איילון ושנער. ישראל בצילום, מוענק למר פטר מרום. היתרון של הצילום הוא שקודם כל צילום זה עובדה, לא צריך לדעת שפה. ואם הוא עוד אמנותי, הוא נשאר עוד הרבה יותר רחוק. פטר מרום חולל מפנה בצילום הישראלי כבר בראשית שנות ה-60 בעבודתו יוצאת הדופן ובחדשנותו בצילום התעודי ממסדי בין התקופה.
הוא הגיע לארץ בשנת 1934 ולקיבוץ חולתה בקיץ 1938. שם הוא עסק רוב ימיו בדייג, ובהיותו צלם חובב החל לצלם את אגם החולה בשנת 1954. פיתחתי את הסרטים הראשונים אצלי במקלחת הזהירה הקיבוצית. לא ישנתי מהתרגשות, כי היה המקום היחידי שהיה חשוך בלילה, וכך התחלתי את הצילום. בכל תחום וגם בצילום הוא היה אוטודידקט. שום דבר לא תכננתי, הכל בא באופן טבעי. זה דברים שתמיד הקשימו.